כאילו היסטורית מעניינת. בן גוריון, בשנות ה-30, כשהוא מדבר על ה... כמו שהוא בפנטונים ובפדרציה, בן גוריון, יש קטעים מאוד מעניינים שבהם בן גוריון בעצם צופה עלייה יהודית, ואז הוא בעצם קובע איזושהי תוכנית מתי לדעתו המדע צריך להסתלט, ומתי זה יהפוך להיות שלטון רוב, אבל התאריכים הם לא קלנדריים, אלא התאריכים הם מתי שתהיה מספיק עלייה יהודית. זאת אומרת, יש כאן שורשים היסטוריים עמוקים לסיטואציה הזאת, שבו אתה אומר, אני רוצה דמוקרטיה, ולכן אני לא רוצה שתהיה לנו כאן מדינה לפני שתהיה ארוך, כי אז זה יהיה אפרטהייד או משהו כזה, אבל אני אדאג לכך שזה, זאת אומרת, יש כאן, אני יכול להפנות אותך לכתיבה של הנדולות בשנות ה-30. שאלה שנייה זה, האם יכול להיות שנניח בפסק דין ההתנתקות או בג"ץ נגד התנתקות או הסכם שלום, אז אחד מהטיעונים שבהם המדינה תנמק את הצעד שפגיעת הזכות הקניין של המנגישים היהודים תהיה שבגלל חוק הלאום אנחנו צריכים רוב יהודי בישראל, ולכן זה ממש ככה, חוק הלאום צריך להיות ככה משהו שדווקא מאוד צריך מאוד מאוד לשמוח פה, כי הוא נותן בעצם אחד הטיעונים הכי חזקים נניח לשמאל הישראלי הקלאסי, זה אם רוצים דמוקרטיה אתם חייבים שתי מדינות. לאורי, אתה מדבר על גם שוב על יום סגריר, ואתה מדבר על החשש מפני העתיד. יכול להיות שזה גם החשש מפני העבר, זאת אומרת העבר והעתיד ביחד. יוסי קליין הלוי למשל אומר שחוק הלאום הוא חוק שמבוסס על פחד. השאלה היא, האם אתה רואה את הקריאה הזו באופן הרמוני לאורך כל החוק? כי יכול להיות שאפשר לחשוב שחלק מההסדרים התת-מדינתיים דווקא סותרים את הקריאה הזאת, למשל, או לא יודעת אם סותרים, אבל לפחות מציעים מטרות מתחרות. כמו למשל סעיף השפה שמאוד קשה לבסס אותו על תפיסה של פחד, זאת אומרת, על חשש. שאלה? אם אפשר. כן. אני חושפת קנה, אמר, את קוראת את הסעיפים הראשונים בחוק יסוד הלאום כשוללים הגדרה עצמית במובן השני שדיבר, אני לא רואה את זה שם. אני מצטרף פה לעידו שאמר שאם אתה קורא את זה, הגדרה עצמית לאומית, שאת הגדר במשפט הבינלאומי כהגדרה עצמית חיצונית בצורת ריבונות במדינה, זה יש רק לעם היהודי. אבל זה לא שולל הגדרה עצמית אחרת, תרבותית, זה כבר היום, הרי לא צריך את חוק הלאום שיגיד את זה, יש הגדרה עצמית תרבותית למיעוטים בישראל. איפה? יש חינוך בשפה. איפה זה מעוגן חוקתית? אוקיי, זה סיפור אחר. אמרנו שלכן צריך לפרש את המעמד המיוחד בצורה רחבה וכן הלאה, אבל זה קיים. לגבי ההערה שלך על 7א, אז אני באמת חושש שעל פי הפרשנות של בית המשפט, אי אפשר יהיה לקיים יותר את 7א, או אולי יצטרכו לפסול אותו חוקתית. אני באיזשהו שלב... לפסול את הסעיף. במאמר שלא פורסם, כן, את 7א עצמו יצטרכו לפסול בשלילה של מדינה יהודית, בעילה הזאת, יכול להיות שיצטרכו לפסול אותו חוקתי, כי אי אפשר למנוע מאומה לשקול שינוי של הנוסחה. אני במאמר שלא פורסם הצעתי לפרש אותו באופן אחר, כך שלחתור למדינת אזרחיה, לא במובן של ללה-לנד, כמו שברק ואחרים פירשו את זה, כן, ברור שישראל היא מדינת כל אזרחיה, כי היא דמוקרטיה שמכבדת את כל אזרחיה. לא, לחתור למדינת... מדינתית. למודל של מדינת כל אזרחיה, כמו צרפת. אז זה המדינתי או האזרחי. הכלל אזרחי המושג ישראלי שבשאר לא קיים בעולם. נכון, אנחנו מדברים על מודל לאומיות, לעבור למודל לאומיות של מדינת כל אזרחיה. זה לא צריך לפסול אף אחד, כי גם האומה היהודית בעצמה יכולה להחליט שהיא רוצה לעבור למודל אחר. ולכן החופש הביטוי והחופש הדמוקרטי מחייב חופש לדבר על זה. מה אני כן חושב שאפשר להשאיר עדיין בכל זאת איזושהי מהות ל-7א? אסור לך לקדם את מדינת כל אזרחיה מתוך הכנסת. כלומר, אסור לך להיכנס לכנסת
ולהציע חוק יסוד חדש שמבטל את המדינה היהודית, כי הכנסת לא מוסמכת למסלול הזה, צריך אספה מכוננת אחרת וכן הלאה. ואז 7א הוא במובן המצומצם של לדבר על זה אפשר וגם לשאוף לזה אפשר ללא הגבלה, אסור לחתור לזה מתוך הכנסת בחקיקה. תודה לכם על השאלות. אני רוצה לענות בקצרה.